ערב טוב. בפתח הדברים, לטובת מי שרוצה להיות בטוח, אני מצהירה מעל הבמה הזאת שאני מוותרת על החיסיון. שמי אורלי אינס. בשבועות האחרונים קיבלתי שם חדש, א'. אז אני כבר לא א'. אני לא מסתתרת, אני לא מתביישת, אני לא עשיתי שום דבר רע. ואני לא מפחדת. הגעתי לכאן הערב כדי לומר די. זה אני, זה שמי, אלה פניי. כפי שאמרתי, אני מוותרת על החיסיון, על הטשטושים, על הסוואות החלקיות, להן זכיתי בימים האחרונים. אני מוותרת עליהם. רבים מהאנשים שנמצאים כאן הערב, הפעילים והפעילות בנושאים הקשורים לאלימות ולקורבנות העבירה, בוודאי מכירים אותי. אני הגיתי והובלתי בשנים האחרונות את תוכנית עיר ללא אלימות, ביחד עם שותפים רבים. אני עוסקת בהתמודדות עם אלימות למעלה מ-20 שנה. אני נמצאת כאן הערב בשני כובעים, גם בכובע אישי, כמי שחוותה חוויות שעליהן אין בכוונתי לדבר הערב, וגם בכובע הציבורי, כפי שאמרתי קודם, כמי שמנסה, לסייע שנים רבות בידיהם של קורבנות העבירה. אני נמצאת כאן הערב על מנת להשמיע ולייצג את קולם השקט, המאסס והמפוחד בדרך כלל של קורבנות העבירה. בשבועות האחרונים, מאז העזתי להתלונן, דמי הותר. בתזזיתיות חסרת תקדים עוסקים רבים בניסיון להשחיר את אישיותי, את אמינותי, את אורח חיי ואת כוונותיי. הנרטיבים המרכזיים שסופרו בימים ובשבועות האחרונים לא עסקו בשאלות הנוקבות העולות מתוך הסיפור עצמו, אלא בשאלה הגורלית, מי היא דוקטור א'? במהלך השבועות האחרונים הוצגתי על ידי גורמים שונים כמתלוננת סדרתית, כמעלילת עלילות, כמי שבוחשת במינוי מפכ"ל משטרת ישראל וכאישה מניפולטיבית. אמרו על אישיותי שאינני אמינה, אמרו שאני פועלת משיקולים זרים. אמרו עליי שאני אישה חזקה, ואז תהו איך ייתכן שהתעללו בה, שהטרידו אותה, ואיך זה שהיא לא התלוננה. זאת שאלה בלתי לגיטימית בעליל, יודע כל מי שמבין בקורבנות. סיפרו סיפורים מתוך ההיסטוריה המאוד אישית שלי, סיפורים שאינם רלוונטיים כלל וכלל לפרשה. חשפו את שמי ואת פניי בניגוד לחוק באתרי אינטרנט רבים. טוקבקיסטים מעבירים שעות ארוכות בניסיון לנהל מלחמה פסיכולוגית מולי, תוך שהם משמיצים אותי, מעליבים אותי ומבזים אותי. עסקו בעבר המיני שלי, בניגוד לחוק. כל העיתונים חשפו פרטים שמזהים אותי, בניגוד לחוק. חלק מהעיתונים פרסמו תמונות שמבליטות אברי גוף שלי, באופן גס ובוטה. שיעור ניכר ממה שפורסם הוא שקרים, עיוותים וכזבים, מביאים ציטוטים מחדרי חקירות שלא היו ולא נבראו. דברים שלכאורה אמרתי בלי כל קשר למציאות. עוסקים בלי הרף בהכחלת הסיפור, תוך מתן דגש לסוגיות הרבה פחות רלוונטיות מאחרות. מערבבים לתוך הפרשה הזאת גורמים אחרים שאין להם שום קשר לפרשה הזאת. כאילו לא די בחוויות הקשות שעברתי, אני זוכה כעת לסוג של התעללות חדשה. ולא רק אני, משפחתי, ילדיי, חבריי, מקורביי. דמי הותר, חיי הפקר, פרטיותי הופקעה ממני, והפכתי לרכוש הכלל. ואחרי כל זה, מה נאמר לקורבנות העבירה? אני בעצמי, מתוקף תפקידי,
עמדתי פעמים רבות על במות, וקראתי, וביקשתי, ושכנעתי מקורבנות העבירה לדווח, להתלונן, לבקש עזרה, להציף החוצה את פרשיות האלימות, את ההטרדות המיניות, את מה שהן חוות. כשאני רואה, וכאשר רואות הקורבנות, מה עושים לי? הן לא תעזנה להתלונן. אף אחת לא תרצה להיות מואשמת בקונספירציות, במניפולציות, בהתנהגות לא הגונה. אף קורבן לא תרצה שיגררו אותה ואת שמה הטוב ברפש. הסיפור שלי לצערי הוא מיצוי הסיפור הקשה והאבסורדי של קורבנות העבירה. אלא שבמקרה הנוכחי הדברים מועצמים מאוד. הם חשופים לכל עין, הסיבות בוודאי ברורות לכולכם. קורבנות העבירה מופקרות. לצערי הרב, המנגנונים הקיימים להגנתם אינם מספיקים, ובתוך מכלול הכוחות הפועלים והמניעים את התנהלות השיח התקשורתי והציבורי, צורכי קורבן העבירה ומצבו הרגשי בשלב הדיווח אינם מובאים בחשבון. אני מבקשת לקרוא מעל הבמה הזאת לכל העוסקים בנושא, לנהל שיח ציבורי מקיף ונוקב על היכולת של המערכת להגן על קורבנות עבירה. אני גם מבקשת לומר את המובן מאליו, אבל להזכיר לכל מי שעוד לא הבין, שכשאישה אומרת לא, היא מתכוונת לא. יש לי אמון מוחלט ברשויות החוק, ואני סומכת עליהן שימצאו את החקירה הזו ביעילות ובמהירות. אני מבקשת לסיום הדברים להודות להמון אנשים שתומכים בי בימים האלה. אלפי נשים וגברים שפנו אליי לחזקני ונתנו לי כוח לעבור את הימים הקשים שעברתי. אני כמובן מבקשת להודות למשפחתי המדהימה, לחבריי הרבים. אין לי די מילים להודות. שיעור גדול עברתי. אני מתחייבת כאן הערב שכל תובנותיי יתורגמו למעשים. תודה רבה לכם. תודה רבה.